יש מישהו שלא ראה מה שקרה פה היום? כל המדינה ראתה שממשלת הכניעה והחולשה של נפתלי בנט מוחזקת כבת ערובה על ידי מועצת השורה. אי אפשר להמשיך כך. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שבמדינת היהודים הממשלה תהיה מוחזקת על ידי מועצת השורה של האחים המוסלמים. זה מסוכן לביטחון, זה מסוכן לצביון היהודי שלנו, זה מסוכן לעתיד שלנו. אז אני רוצה לשאול את אלה בקואליציה שנבחרו על סמך קולות ימניים, אני שואל אתכם, למה אתם מחכים? הרי זה רק עניין של זמן ולא הרבה זמן עד שזה ייפול ויתפרק. אז תעשו את המעשה הנכון שלמענו נבחרתם ותאפשרו לנו יחד להקים ממשלה לאומית חזקה איתנה שתבטיח את עתידה של מדינת היהודים, מדינת ישראל.